הטוחן בשבת חיטים או שעורים וכיוצא בהם כשיעור גר או גרת, שהוא כשליש ביצה, חייב, וכן הדח תבלין במדוכה, וכן השוחק סמנים במכתשת, הרי זה טוחן, וחייב, וכן המנסר עצים, כדי להנות בנסורת שלהם, והשף לשון של מתכת בפצירה, כדי להשתמש באפר המתכת, כדרך שעושים צורפי הזהב, הרי זה תולדת מלאכת טוחן וחייב. וכן המבקע עצים בכלי לחתיכות דקות חייב, וכן המפרר רגבי אפר חייב משום טוחן. אסור לטחון בשבת גרגרי קפה ברחיים שלהם, וכל שכן ברחיים הפועלים על ידי חשמל, אף אם הוכנו על ידי שעון שבת וכדומה. ויש אומרים שהטוחן קפה ברחיים שלהם חייב מן התורה משום טוחן, ויש חולקים ואוסרים תחינת הקפה ברחיים שלהם רק מדרבנן. יש אומרים שהמחתך את הירק בסכין דק דק, הרי זה תולדת טוחן וחייב, ורוב הפוסקים חולקים על זה וסוברים שאינו חייב, אלא כשמחתך ירק שאינו ראוי לאוכלו כמות שהוא חי, וחותכו על דעת לבשלו, אבל ירקות הראויים לאוכלם כשהם חיים, וכן פירות ופת וכיוצא בהם, מותר לחתכם אפילו דק דק, וראוי להחמיר כסברה הראשונה, הואיל ומחלוקת הפוסקים באיסור תורה. במה דברים אמורים כשמחתך את הירק? על דעת לאוכלו לאחר זמן, או למחר, אבל אם יחתכו בסכין כדי לאוכלו לאלתר, מותר. שלא אסרו חכמים על האדם לאכול מאכלו חתיכות קטנות או גדולות, וגם אם חותך בסכין דק דק לתת לאחרים לאכול מיד או סמוך לסעודה, אפילו לסוף הסעודה מותר. ולכן מותר לחתוך ירקות הנאכלים כמות שהם חיים לסלט בסכין דק דק, כגון עגבניות, מלפפונים, חזרת וכדומה, בין לעצמו בין לאחרים, על דעת לאכול אותם לאלתר. ויש נוהגים במידת חסידות לחתוך הירק של הסלט חתיכות גדולות קצת, ואף על פי שאין זה מן הדין, מכל מקום המחמיר תבוא עליו ברכה. וכמה שיעור לאלתר? מה זה שיעור לאלתר? אם היה יושב בסעודה, מותר לעשות סלט לצורך אותה סעודה, אפילו היא נמשכת שעות מספר. ואם עדיין אינו מסב בסעודה, אין לעשות סלט אלא סמוך ממש לסעודה. לפיכך יש להיזהר שלא לעשות סלט בשבת שחרית עד צאת האנשים מבית הכנסת ומוכנים לסעודה. מותר לחתוך הירקות על דף עץ, אפילו אם על ידי הסכין נעשים חריצים בדף, ואפילו אם חותך את הירקות דק דק על העץ המיוחד לכך, יש להקל כשעושה כן לצורך סעודה לאלתר, שמתוך שחשיב צורך אכילה לאלתר. מי שחתך בצל וצנון ועגבניות דק דק, שעה או שעתיים קודם בסעודה, אף על פי שבוודאי לא טוב עשה בעמיו לעשות מעשה להקל נגד מרן השולחן ערוך שפסק שהעושה כן חייב משום תוכן, אלא אם כן עושה על מנת לאכול לאלתר, מכל מקום אין הירקות נאסרים משום כך, ובדיעבד מותר לאוכלם. אם עשו סלט לצורך אותה סעודה ונשאר ממנו לסעודה אחרת, מותר לאכול מהסלט בשבת, שהרי אפילו אם חשב לחתוך העגבניות דק דק לצורך סעודה אחרת, נתבהר שאנו מקלים להנות מהסלט. כל שכן, כאן שמחשבתו הייתה להיתר, ומלאכת מחשבת עשרה תורה, ובלבד שלא יעשה בעורמה. מותר לפרר לכם בשבת, וכגון לפני תרנגולים, שאין תחינה אחר תחינה, והואיל וכבר נתחנה התבואה ונעשית קמח, הואיל שחזר וגיבלה ואפאה,
אין בזה יותר דין תוכן. ויותר טוב לפרר לפניהם סמוך לאכילתם, שלא נאסר תוכן באוכלים כשעושה לצורך אכילה לאלתר. אסור לחתוך ירקות דק דק ולהניחם לפני העופות בשבת, ואם עושה כן על מנת ליתן לפני העופות לאלתר, יש להקל. מותר לחתוך בסכין בשר מבושל או צלי דק דק, אפילו שלא לצורך סעודה לאלתר, הואיל ואין גידולו מן הארץ, ויש אומרים שאין תחינה אלא בגידולי קרקע, ובצירוף סברת הפוסקים שאין תחינה באוכלים הראויים כמות שהם, לכן יש להתיר, ואפילו מי שאינו יכול ללעוסו בלי שיחתכנו מפני שהוא קשה, ועל ידי חתיכתו מתקנו לאכילה מותר. ומטעם זה מותר לחתוך גבינה בסכין דק דק, או למאך אותה במזלג, אפילו שלא לצורך סעודה לאלתר, ובלבד שיהיה לצורך השבת. מפני שאין הגבינה גידולי קרקע, ולא שייך בדין תחינה, שאינה נוהגת אלא בגידולי קרקע, כגון ירקות וכיוצא בהם. ואף על פי שהמגבן חייב משום בונה, אין בחיתוך הגבינה שום איסור משום בונה, שהועיל ולא שייך בגבינה בונה על מנת לבנות, לא גזרו בחכמים כלל. אבל אסור לגרור גבינה במורג חרוץ בעל פיפיות, שזה פומפיה, אפילו לצורך אכילה לאלתר, שלא התירו לטחון בכלי המיוחד לתחינה, שהרי זה כעובדין של חול, וכדין שחיקת תבלין במכתשת שאסורה בשבת. לפיכך אסור גם כן לגרור גזר או צנון בפומפיה בשבת, אפילו על דעת לאוכלם לאלתר. אולם מותר לקלף פירות וירקות במקלף המיוחד לכך. מותר להשתמש בשבת בסכין מקצץ ביצים, שיש בו שורה של להבים המרוחקים זה מזה, ומותקנים במסגרת, ועל ידי לחיצת הלהבים על הביצה, היא נחתכת לפרוסות דקות כמספר הלהבים. מותר לדוך פלפלין בשבת אפילו הרבה ביחד, ובלבד שידוחם בקטה של הסכין, וגם בתוך קערה, ולא בתוך המכתשת. והטעם ליתר זה, לפי שעושה שני שינויים, א', שאינו קודשם במכתשת, ב', שאינו תוכנם ביד המכתשת, שזה העלי, לפיכך מותר לכתחילה. מה שיש נוהגים לדוך אגוזים ותמרים ביחד בשבת, עד שנעשים כגוש אחד, אף אם עושה כן על מנת לאכול לאלתר, אין להקל בזה, אולם אם עושה כן לצורך זקנים וילדים, או לצורך חולה, ועושים כן לאלתר ובשינוי, כגון בידית הסכין או ביד המכתשת, בצידה הצר, שאין דרך לדוך כך בחול, אין בזה איסור. אין קודשין מלח במדוך של עץ, וכל שכן במכתשת מתכת או אבן, אבל מרסקו את המלח ביד הסכין, וגם בתוך קערה, להצריך שני שינויים. וכן מותר לפרר את המלח בידיו, ודווקא במלח גס יש להחמיר, להצריך שני שינויים. אבל מלח דק, שנתבשל ונעשה פירורין, מותר לחותכו בסכין דק דק, וכמו שחותך פת, ומכל מקום אסור לקודשו במכתשת, ודין סוכר כדין מלח. טבק הרחה, שנתייבש ונעשה כאין רגבים מדובקים, מותר לשוחקו ולפררו בראשי אצבעותיו, שאין תחינה אחר תחינה. מותר לשפשף בשבת את בגדו מיטית שנפל על בגדו, ואף על פי שהטיט יבש, ועל ידי שפשופו מתפורר ונתחן עד אשר דק לאפר, אין בזה משום דין תוכן. ובלבד שלא ישפשף הבגד מבחוץ שנראה כמלבן הבגד, אלא משפשפו מבפנים. מותר לשחוק בראשי אצבעותיו שושנים ועדשים יבשים, כדי להריח בהם מיד, וכדין אוכלים שמותר לחותכן דג על מנת לאכול לאלתר, ויש חולקים, והמקלים יש להם על מה שיסמוכו. פלפלין שיש בהם ריח טוב, מותר לקטוש אותם בבגד,
ואין לאסור בזה משום מועל לדריכה שכל שלא מתכוון, אף שהוא פסיק רשה, יש להתיר. מותר להטיל מרגליים בשבת על גבי טיט או על גבי אפר תיכוח וחול, ואין לאסור בזה משום מגבל, כיוון שאינו מתכוון לגבל האפר. ואפילו אם הוא פסיק רשה, הועיל והוא פסיק רשה דלא אכפת לבדרבנן, משום דקאי מלן כרבי יוסי בר יהודה, שאינו חייב משום לישה עד שיגבל, אל כך מותר. והדין שמותר למוהל לרקוק דם המציצה בשבת על גבי אפר בשבת, ואין בזה חשש גיבול, כיוון דאבי פסיק רשה דלא ניחא לבדרבנן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.